מאחלים לכם שבאתם, וזה חשוב מאוד, כמו שאמרתי, וזה מסר חד משמעי לבני הנוער על ערכים ראויים בחברה הישראלית. הדס הייתה מופלאה, והדמות שלה חקוקה בלב הנוער ובלב העם. אני שומע, בכל מקום. אומרים הדס מלכה. זו דוגמה, זה מופת. עוד חלמו להגיע אליה, ולמה זה כל פעם שהיא כתבה. זה מן הכלל. הצילומים שלה, וגם הכל, המילים, אומרים הכל. איזה עוצמות. כל מה שכותבת, זה ממש... ירושלים של מג"ב. הדס מלכה נכנסה ללב של כולנו, של עם ישראל. היא גיבורה, היא דמות מופת, היא הפכה למושג. הדס מלכה זה מושג בין הצעירים, בין הלוחמים והלוחמות של מדינת ישראל, כמופת לאומץ לב ולהקרבה, למנהיגות, לערכיות כבירה, וזה ניכר בכל מילה ובכל תמונה. זה בא מהבית, וזה הולך לבתים רבים, הולך לחדרי הלב שלנו. ללבבות רבים. ממש, לכל הלבבות, לכל הלבבות. יוצא מן הכלל. פשוט יוצא מן הכלל, ומאוד מרגש. מרגש בצורה הבאה. מבט חודר, ואמירות חודרות, ומעשים. מעשים חודרים. יוצא מן הכלל. פשוט יוצא מן הכלל. לוחמת. מנהיגה, גיבורה. תודה רבה. אני חושבת שהיא גם השפיעה אותי, כי מה שהיא כתבה זה כבר הפיע אותי.